אנחנו נמצאים בסגירת מעגל מאוד היסטורית וחשובה. בתחילת החג התבשרנו על חיסול של... המן של תקופתנו. כן, המן של התקופה שלנו, צורר היהודים, רב המרצחים של סנוואר ימח שמו וזכרו. וסגרנו פה מעגל מאוד מאוד חשוב. אם כי עדיין אנחנו בתוך מלחמה, ואנחנו בטוחים ומאמינים שכמו שחיסלנו אותו, אנחנו נחסל את כל האויבים של עם ישראל. בעצם זה סגירת מעגל רחבה מאוד, סגירת מעגל רחב מאוד, כחלק מהפעולה של משיח, שהוא יילחם מלחמות השם וינצח את כל האויבים שלנו. את כל מי שקם עלינו, זה נקרא החרטת זרעו של המלך, להחריט את המלך, את כל מי שמנסה ללכת בדרך הזה של המלך, להילחם בעם ישראל, כל מי שמנסה להרים את הראש נגד עם ישראל, ילך כמו סנוואר שרץ ממקום למקום, רדף ממקום למקום, ממנהרה למנהרה, ובסופו של דבר נחרט, נאבד מן העולם. בדיוק, בפוקס. זה היה ניסים גדולים מאוד. ואגב, זה ניסים גדולים הרבה יותר אפילו, במובן, בהרבה מובנים, הרבה יותר מאשר אצל נסראללה. היה קשה מאוד להשיג אותו. הוא גם היה מוקף, לא עלינו, שלא נדע, אבל היה מוקף בחבר'ה שלנו, באחים שלנו, באחיות שלנו, דם ובשר מבשרנו. והיה מאוד קשה. ובסופו של דבר, בלי הרבה חומר נפץ, ובלי יחידות שהיו מעורבות בזה, חייל אחד, פגז אחד, אצל שם בלבנון היה מדובר, אצל נסראללה היה מדובר ב-80 טון של חומר נפץ, חומר נפץ שחודר בונקרים, שיורד למטה, שמגיע, ובנקודה מסוימת, בזמן מסוים, פה כאילו בהליכה, בלי כוונה אפילו, בלי בהליכה, וככה הרגו וחיסלו אותו. ואנחנו בטוחים שזה הכל מכוון מלמעלה, שזה גם היה בחג הסוכות. קודם כל אני רוצה לומר, יש הכוח גדול והוקרה מאוד גדולה מהלב, לא רק שלי, של כולנו, של כל עם ישראל, לכל אלה שמוסרים את הנפש, שמחרפים את הנפש, למען הגנה של עם ישראל, בארץ ישראל ובכל מקום בעולם. אני חייב לציין את זה, בפרט שאנחנו נמצאים פה בבית הכנסת, שחנכו פה אולם, על שם חייל שיצא לקו האש מיד בימים הראשונים. הוא יצא מיד בעצם, אבל נפל כבר בימים הראשונים. והצליח להרוג כמה וכמה מהאסונים שלנו, מהמחבלים הארורים, ימח שמם, וחירף את נפשו, ונפל בחוו בתשרי דומני, או חפי בתשרי, אביחי אמסלם, שפה חנכו את האולם על שמו, סליחה, חו דלת בתשרי. הוא נולד בחו דלת גם בחו דלת והסתלק בחו דלת בתשרי, ממש כמה ימים אחרי פרוץ המלחמה. והשאיר אישה עם שתי בנות, אישה בהיריון, שבינתיים ילדה, בת למזל טוב. וההוקרה שלנו הגדולה לחיילים שלנו, כי אנחנו בטוחים, החוסן הרוחני של עם ישראל הוא חוסן שלעולם עם ישראל חי, לעד ולנצח נצחים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה גם ביחד עם חוסן רוחני, הוא רוצה גם שיהיה צבא. ורק עם לומדי תורה אנחנו לא נסתדר, צריך גם בהחלט כוחות של צבא. והחיילים שלנו הראו איזה בגדול, שמחרפים את הנפש שלהם למען עם ישראל, למען כל אחד מאיתנו שיושב פה בארץ ישראל ומגיע להם, כמו שאמרנו, הרבה ישר כוח. אבל כמו שראינו את הניסים האלו, אנחנו נראה את הניסים האלו עם כל אחד ואחד, מכל אלה שקמים עלינו. וזה סגירת מעגל של החרטת זרעו של המלך, כחלק מהפעולות של מלך המשיח, להביא לעולם נקי, נקי מכל רוע, נקי מכל אכזריות, נקי מרשע, נקי מפשעים, עולם נקי של צדק ויושר, שהולך להיות פה בקרוב. ואנחנו נדבר גם על סגירת מעגל שני שמלך המשיח צריך לעשות. בעצם זה סגירה של שני מעגלים.
המעגל הראשון, אנחנו רואים שברוך השם הקדוש ברוך הוא עוזר לנו ועל ידי השליחים שלנו, של כוחות הביטחון. המעגל השני תלוי הרבה בנו. אז קודם כל אנחנו נמצאים בחג סוכות, בחג של ניצחון. חג סוכות זה חג של ניצחון. חג של ניצחון על כל אומות העולם שמנסים חס וחלילה להפיל את רוחנו. אמנם אנחנו נמצאים כמו כבשה בין 70 זאבים, אבל אנחנו קשורים לרועה. אנחנו קשורים לרועה גדול, רועה גדול וחזק, ששומר עלינו ומגן עלינו ומוביל אותנו בצורה פלאית, בצורה ניסית. זה פשוט אי אפשר להאמין. רק אתמול שמענו על שוטר שיצא מרכב, כמה שניות אחרי שהוא יצא, אפילו לא שניות, שבריר שנייה אחרי שהוא יצא מהרכב, הגיע רכב של פיגוע דריסה של מחבל ימח שמו ארור, ונכנס בתוך הרכב, אז שנייה אחרי שהוא יצא משם. ראינו גם סרט של יירוטים שנופלים בכביש מהיר, לפני שמגיע האופנוע נופל חלק של יירוט, אחרי שהוא עובר שוב פעם חלק של יירוט. אילו הקדוש ברוך הוא שומר עלינו פה בעצם הגפן. נכון, אנחנו עדיין בתוך מלחמה ועדיין יש נופלים, אבל צריך לזכור ולשבח ולהודות, להלל את הקדוש ברוך הוא על כל הניסים הגדולים האלה שקורים לנו. וזה, כמו שאמרנו, נמצאים בחג הסוכות. בחג הסוכות בבית המקדש, יש לנו חג הסוכות, זה 7 ימים. 7 ימים, כולל הושענא רבה, זה היום השביעי. 7 ימים בבית המקדש היינו מקריבים 70 פרים כנגד אומות העולם. כמה יש באומות העולם? 70 ביסוד, בבסיס של אומות העולם, יש 70 אומות העולם. ככה היה בהתחלה על כל פנים. אחרי זה ענפים וגדלו וצמחו, אבל בבסיס זה 70 אומות העולם, ואנחנו מקריבים 70 פרים בבית המקדש. אבל לא בכל יום 10 פרים. אנחנו מקריבים בסדר כזה, בסדר של מלמעלה למטה, בסדר יורד, מה שנקרא. ביום הראשון אנחנו מקריבים 13 פרים. ביום השני אנחנו מקריבים 12. בשלישי 11, 10, 9, 8 ו-7. אני אחבר את כל המספרים האלו ביחד. 7 מספרים, מ-13 עד 7, אנחנו נגיע בסופו של דבר ל-70. ולמה בסדר הזה? כי אנחנו באים להחליש את הכוחות הרשע של אומות העולם. גם אלה שהם מראים את זה בחיצוניות, מחצינים את זה, וגם אלה שמסתתרים. ואנחנו נבוא בדין וחשבון בעזרת השם עם כל אחד ואחד. אז זה, כמו שאמרנו, זה מעגל אחד שמתחיל להיסגר, שנסגר עם סנבר, ומתחיל להיסגר עם כל אחד ואחד שיקום עלינו, שקם עלינו. בסופו של דבר, אף אחד מהם לא יישאר. עם ישראל יישאר חי לעד ולנצח נצחים. אבל את המעגל השני שאנחנו רוצים לדבר על זה היום, זה המעגל שאנחנו צריכים לשתף פה פעולה, וזה כנראה אתגר עוד יותר קשה. אתגר הרבה יותר מאתגר מאשר האתגר הראשון. והמעגל השני זה האתגר של מלך המשיח, שהוא צריך לקבץ נתחי ישראל. צריך לקבץ אותנו. יש קיבוץ פיזי, לקבץ, לעשות קיבוץ גלויות, כן? נתאר לעצמנו שצריכים להביא אנשים מכל קצוות העולם, יעמדו כמה פילנטרופים, ייתנו כרטיסים, יחלקו כרטיסים, כרטיסי טיסה, יעשו טיסות מוזלות, ויביאו את כולם לארץ ישראל. כן? זה קיבוץ פיזי. אבל יש קיבוץ נדחי ישראל, קיבוץ מנטלי, שאנחנו נמצאים בכל מיני קצוות. זה לא סוד, אנחנו נמצאים בכל מיני קצוות. אנחנו נמצאים בקצה, מקצה אחד לקצה שני, יכולים לגור אחד ליד השני, ונמצאים בקצוות מנוגדים. כן. אנחנו עברנו שנה מאוד קשה, אבל שנה גם של לימוד לקח, שנה של גיבוש ואחדות. דיברנו על תחילת המלחמה, מיד כשהתחילה המלחמה, היה פה גיוס של למעלה מ-100%. זה היה משהו מטורף. מכל הארץ, אנשים שעברו כבר עשרות שנים את גיל הגיוס, הגיעו, אמרו, אנחנו רוצים להתגייס. אנשים מחוץ לארץ, הגיעו לארץ, אמרו, אנחנו באים להתגייס. אנחנו רוצים להציל, אנחנו רוצים למסור את הנפש. לא אכפת לנו שום דבר, עם ישראל. זה מה שהיה אכפת להם.
אבל עדיין יש איזשהו קצוות מסוימים שצריך לחבר ביניהם, בין האנשים, וזה נדחי ישראל, נדחי מלשון נדחים, כל אחד בכלל לכיוון אחר. אולי בדעות, הדעות שלנו יכולים להיות שונות. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. פרצופים שונים ודעות שונות. ככה הוא ברא אותנו, וזה בסדר גמור. אבל לפחות שיהיה אחדות בלב. ועל זה אנחנו צריכים לעבוד, נמצאים בחג הסוכות, ערב שמחת תורה, בשמחת תורה אנחנו עושים הקפות. חשבתם פעם מה זה הקפות? דבר מעניין, מה זה הקפות? הקפות, יש סוד מאוד גדול בנושא של הקפות. א', הקפות, הכוונה היא שעושים מעגל. מעגל סביב הבימה של הספר תורה, איפה שקוראים את הספר התורה. מעגל שכולם נכנסים גם למעגל ביחד. מה שונה במעגל? במעגל, כולם נמצאים בפנים. אין ראש, אין התחלה ואין סוף. כולם, איפה מתחיל המעגל? מה פה שאיפה מתחיל? כולם ביחד. מכל אחד זה מתחיל. כל אחד נמצא בתוך המעגל. וזה אומר שכולם שווים. אין רב וגבאי ושמש ומתפלל שמגיע פעם ב... כל עם ישראל. כולם נמצאים באותה עמדה, בשוויון, שוויון זכויות. למה? כולנו קשורים לתורה באותה מידה. יש מישהו שקשור לתורה יותר? יש מישהו שיכול לקחת מונופול ולהגיד שהוא קשור יותר לקדוש ברוך הוא? נכון, במעשים שלנו, כל אחד יש מישהו שעושה יותר חסדים, יש מישהו שמקיים יותר מצוות, יש מישהו שלומד אולי יותר תורה, אבל במהות הפנימית שלנו, כולנו קשורים לקדוש ברוך הוא. במידה שווה, כולנו בנים שלו, כולנו חלק אלוקה ממעל. זה הרעיון הראשון של הקפות, והרעיון השני של הקפות, דבר מעניין, אנחנו רוקדים, למה אנחנו בעצם רוקדים בשמחת תורה? אנחנו עושים סיום, סיום מסכת. סיום מסכת, אנחנו מסיימים, כמו שמסיימים כל מסכת, עושים חגיגה. אבל מה עושים בדרך כלל בסיום מסכת? אנחנו מדברים על המסכת. פותחים את המסכת, לומדים אותה, מתפלפלים בה, כל אחד אומר איזה חידוש, מדברים עליה. זה סיום מסכת. עושים גם ריקוד. עיקר זה הלימוד. מה עושים בשמחת תורה? לא. סוגרים את הספר, עוטפים אותו בעטיפה, בפרט ספרי התורה שיש פה, בהיכל, זה עטוף בספר תורה הספרדי, עטוף בעטיפה יפה, מכובדת, עשירה. איפה הספר תורה? בפנים. גם הספר תורה הוא מגולגל. לא רואים את האותיות. מה הרעיון הזה? אנחנו גם קוראים בספר תורה, כמו שקוראים בכל שבת, בכל חג, בכל ראש חודש, אבל השמחה, הטקס של השמחה, עם ספר תורה סגור. למה? כי בספר תורה סגור כולנו שווים. אין פה הבדלים של תלמידי חכמים, של מעמדות, מי יודע יותר. כולנו שווים עם הספר תורה, כולנו שייכים במידה שווה לספר תורה. וכולנו צריכים באמת ליישם את הרעיון הזה, שנהיה ביחד. זה רעיון גדול מאוד בהקפות של שמחת תורה. אנחנו לא רק אוהבים אחד את השני, אנחנו נהיים מציאות של מעגל. אנחנו נהיים מציאות של מעגל, שזה מציאות חדשה. זה לא מציאות של פרטים, ראש, יד, רגל. מציאות אחרת, מעגל, ומעגל כולה. לסגור, לאחד בתוכנו, לאחד בינינו, לאחד בין עם ישראל. וזה משימה כנראה מאתגרת יותר מכל החיסולים, מכל המלחמות שיש לנו. כי את המלחמות אנחנו ננצח גם בזכות האחדות שלנו, בזכות האהבה שלנו, בזכות האהבה שלנו לכל יהודי, בזכות האהבה שלנו לבורא. פעם שאלו את הרבי הראשון, אדמור הזקן, שאלו אותו, מה יותר גדול? איפה צריכים יותר להשקיע? באהבת הבורא, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, או באהבת ישראל, לאהוב יהודי? אמר לי, לא שום ספק, באהבת ישראל. באהבת ישראל אתה אוהב את מי שהוא אוהב. אם אתה אוהב רק אותו, אתה לא אוהב אותו. אם אתה אוהב אותו, אתה אוהב גם אותו.
אהבת ישראל זה הדבר הכי חשוב. אני רוצה לסיים בעוד קוריוז מאוד מעניין, קוריוז, זה משהו שחקוק לי שנים ארוכות. אנחנו היינו בשמחת תורה אצל שמה, בארצות הברית, זה היה כמה שנים מאוחר יותר. כשהייתי בגיל 17, ויצאנו לתהלוכות, הרב אומר ללכת לשמח יהודים בבתי הכנסת, ללכת לשמח, ללכת לקהילות. היינו הולכים, חלק הלכו שעה, שעתיים, שלוש שעות, עד קווינס, כל צד. היו חוזרים בחזרה ולשמח קהילות, לשמח את עם ישראל. ואני חוזר בחזרה, נכנס לבית המדרש הגדול, 770 של הרבה, ויש פברנגן, התוועדות. התוועדות בדרך כלל זה עם פירמידות בכל הצדדים. אין מצב שאתה נכנס לבית המדרש ואתה שומע את הקול של הרבה, כי הרבה לא מדבר, זה בחג, בלי רמקול, והרבה מדבר בצורה כזאת ששומעים בפנים, בחוץ ודאי שלא שומעים. ואני שומע קולות חזקים, זעקה, שהרבה זועק, והרבה מדבר בקול ובבכי. ומה הרבה אומר? הרבה מדבר על שלושה המילים שחותמים את ספר התורה. שאנחנו מסיימים בעצם, שמחת תורה, אנחנו עושים סיום, עושים מסיבה לסיום, לגמרה של תורה, שאנחנו גומרים. הרב אומר, שימו לב, מה כתוב בשלושה מילים האחרונות? לעיני כל ישראל. דובר שם על משה רבינו, שמשה רבינו על המורה הגדול, על האותות והמופתים, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה זה לעיני כל ישראל? שימו לב, לעיני כל ישראל, הכוונה היא לעיניים של כולם, כולם ראו. לעיני כל ישראל יש איזו משמעות אחרת, נוספת. לעיני כל ישראל מזכיר לנו אירוע מאוד קשה שהיה בעם ישראל. שבירת הלוחות, שמשה רבינו שבר את הלוחות, אחרי שעם ישראל עשה חטא בחטא העגל, אחרי הניסים הגדולים שראה בקריעת ים סוף, בעשרת המכות, הוא יוצא ממצרים, מקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא נפגש איתו פנים בפנים, אנוכי השם אלוקיך, עם ישראל אבל חטא בחטא העגל, הוא חשב, הוא לא חישב את הזמן, כמה משה רבינו, כמה זמן משה רבינו צריך להיות בהר, ועושה עגל, עגל זהב. ומשה רבינו יורד מההר, ושובר את הלוחות, לעיני כל ישראל. שאל הרבי אז, איך יכול להיות שהתורה מסיימת בטרגדיה קשה ביותר? שבירת הלוחות. זה קטם לעם ישראל. זה לא משהו שבא לספר על הגדולה, לא של עם ישראל וגם לא של משה רבינו. הוא לא התייעץ עם הקדוש ברוך הוא. שברת את הלוחות בלי להתייעץ. אבל אחרי כן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים אשר שיברת, אשר מלשון אישור. הקדוש ברוך הוא אישר לו. אשר מלשון ישר, ישר כוח. הקדוש ברוך הוא הודה לו על זה. אז מה הרעיון? איפה פה הגדולה הגדולה לעיני כל ישראל? שבזה אנחנו מסיימים את הספר תורה. מה הגדולה? הגדולה היא שמשה רבינו נלחם בעד כל יהודי. גם יהודי כזה ששרח. גם יהודי כזה שניתק את עצמו. הוא לא שייך כאילו לעם ישראל. הוא עשה את חטא העגל. פגיעה, בגידה. אין מרידה יותר גדולה, אין בגידה יותר גדולה מזה. משה רבינו אבל אומר, אני רוצה להציל את אותם האנשים. א' אומר לקדוש ברוך הוא, מכן נינה מספרך אשר כתבת. יש פרשה אחת שהשם שלו בכלל לא מוזכר. אבל הדבר השני אומר משה רבינו, אם לא עם ישראל, אין גם לוחות הברית. הוא שובר את הלוחות. וזה הגדלות של משה רבינו לעיני כל ישראל. אנחנו נמצאים בימים מאוד מיוחדים כמו שאמרנו. חג של ניצחון. חג שאנחנו הולכים עם הלולה והאתרוג. חג שאנחנו עומד ניגשים לאושן הרבה, היום הגדול, אושן הרבה, שנענים על כל הדברים, על כל הבקשות שלנו. ושמחת תורה זה חג החגים, שמחה שמרוממת את כולנו. כולנו אבל צריכים לסגור מעגל, כולנו צריכים להיות בתוך המעגל, בתוך ההקפות. כל יהודי, גם אשר ישנו פה וגם אשר איננו פה, לדעת שכולם שייכים למעגל. אין מי יותר ומי פחות. ואותם האנשים שאולי לא נמצאים, ואולי לא מודעים, ואולי לא מבינים,
אז הרחמנות עליהם הרבה יותר גדולה. יהי רצון שאנחנו נזכה, בעזרת השם, לסגור גם את המעגל השני. את המעגל של החיסולים, זה בעזרת השם, הולך ומצליח. אנחנו נגיע עד לאחרון בזכות החיילים ובזכות בורא עולם, בזכות הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. אבל את המעגל השני, אנחנו צריכים לסגור, להקיף את כולם ביחד. מציאות אחת, זה לא מציאות של פרטים, של אנשים יחידים בודדים. מעגל גדול של עם ישראל שיצא בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד ממש, אמן.